מניפות תפוחי אדמה עם שמן זית, תסבי טיבול ותבלינים. יש לכם מנה מאוד טעימה וקלת הכנה. נסו ותהנו. אני חותכת את תפוחי האדמה. יש לי כאן מקלות של קיסמים, ככה של על האש. אני שמה בצדי התפוחי האדמה. עכשיו, כדי שזה לחתוך את זה בצורה של מניפה, התפוח אדמה לא ישר, ולכן אם אני אחתוך, אז זה לא ככה ימנע מהחתיכה ליפול לגמרי. אנחנו צריכים לחתוך שלא עד הסוף. אז מה שאני עושה, אני מטה טיפה את התפוחי אדמה ואני חותכת לפרוסות דקות בצורה הזו, עד שאני אראה שאפשר ככה ליישר את תפוחי אדמה ולחתוך עם המקלות. הנה, עכשיו ככה ממש דק, ממש דק, זה יותר טעים יוצא. אם יש לכם משהו יותר גבוה מהמקלות, מהקיסמים האלה, שיפודים, אז כמובן שזה יותר יעזור לכם. זה יכול להיות כל ידית של איזה כף או משהו. זהו, קיבלנו מניפות דקות, זה מה שאנחנו רוצים בעצם. עכשיו מה שאנחנו עושים, אני הכנתי מראש תפוחי אדמה שהם כבר חתוכים למניפות. עכשיו אני מכינה את הרוטב. אז ככה, יש לי שמן זית, אני שמה כ-4 כפות של שמן זית. קורט פלפל שחור, אתם יכולים גם פלפל פפריקה חריפה או פלפל לבן. פפריקה מתוקה אני שמה מעט, רק טיפה בשביל הצבע, לא צריך הרבה, חצי כפית. מלח אני שמה משהו כמו כפית מחוקה, או אתם תוסיפו לפי הטעם מה שאתם רוצים. שן שום, לי יש כאן שיניים במקפיא, ככה זה חוסך לי את הטרחה, אז שן אחת של שום. עכשיו גם אני רוצה להוסיף פטרוזיליה. קודם זה היה שום, למי שלא יודע, לא שומע, פטרוזיליה, או שאתם קוצצים או שפשוט זה מקצר את התהליך. אז 2 קוביות כאלה. יש לי כאן ענפי רוזמרין, לא חייבים, אבל לפי דעתי זה מאוד מאוד טעים. אתם יכולים אורגנו גם, מי שלא רוצה רוזמרין, אורגנו מסתדר. אז זאת התערובת שלי. אני מוסיפה לזה
קצת מים, משהו כמו שתי כפות. ועכשיו אנחנו ניגש ככה לזגג את תפוחי האדמה, ניתן עם מברשת, מי שאין לו מברשת אז גם עם כף, ככה שייכנס כל הטעמים ייכנסו פנימה. אפשר לעזור לתפוחי האדמה להיפתח בצורה הזו. עכשיו מה שאני עושה, אני שופכת כוס של מים בתחתית של התבנית. אני רוצה סוג של אידוי, ואני לוקחת נייר כסף, אני עוטפת. זהו, התבנית שלי מוכנה, אני אופה 40 דקות על 180 מעלות, אפילו על 200. לאחר 40 דקות אני משחררת מוציאה את הנייר של הכסף ונותנת לזה ככה צריבה, עזבה מלמעלה. עכשיו במהלך האפייה יש את נשאר רוטב למטה, אפשר לקחת עם כף את הרוטב ועוד פעם לשים על תפוחי אדמה, ככה שהם יקבלו את הטעמים הטובים של הרוטב. אז זהו בינתיים. הוצאתי לאחר 40 דקות את התפוחי אדמה מהתנור. עכשיו יש כאן נוזלים. אני רוצה קצת לאסוף את הנוזלים. בזהירות עשו את זה. אני מניחה אותם בחזרה. וכעת אני רוצה על כל תפוחי האדמה, ככה שייכנס. אפשר עוד לאסוף מפה אם לא מספיק, להרים בחזרה. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מכניסה את התפוחי אדמה בחזרה לתנור, משהו כמו 20 דקות, אני רוצה עזבה יפה שהם יחרכו, וזהו, והתפוחי אדמה יהיו מאוד טעימים. אז קצת קריספיות מלמעלה, יש לכם מעדן.